הזמנים האלו חודש אלול ותשרי, מה המיוחדות שבהם? אחת הסיבות שהם מיוחדים מבואר בחז"ל על מה שכתוב בפרשת כי תישא וגם בחומש דברים, שמשה רבנו עלה לשמיים אחרי מתן תורה והוא היה עם השם ברך 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה בדרך נס, ושם השם ברך לימד אותו את התורה הקדושה. אחרי זה משה רבנו ירד ב-17 בתמוז, ואז הוא ראה את חטא העגל, ואז הוא שבר את הלוחות. אחרי זה הוא עלה שוב ל-40 יום ו-40 לילה להתפלל על עם ישראל, ואחרי זה בפעם האחרונה הוא עלה עוד 40 יום ו-40 לילה לקבל מחדש את התורה. זה שורשו של יום הכיפורים, זה היום שבו משה רבנו ירד בסוף 40 יום ו-40 לילה האחרונים. אז 40 יום האלה בכל שנה ושנה הוקבעו לזמן שקרבת השם מיוחדת. אפשר ב-40 יום האלו שמראש חודש אלול ועד יום הכיפורים להשיג השגות גדולות מאוד בקרבת השם.